אהלן חברים, היום אנחנו הולכים לדבר על בחירת שכבות. אני אראה לכם את ההסבר על האיור הזה שעשיתי, מכיוון שיש פה לא מעט שכבות שהכנסתי. אז קודם כל אנחנו נסתכל על השכבות. יש לי פה קבוצה של שכבות שהן נותנות את הטקסטורה הזאת של נייר צבעי מים. יש לי שכבה של הסקט שלי וחתימה ואת הפרחים שעשיתי בקבוצה מסוימת, כן? כל פרח הוא בשכבה נפרדת, העלים הם בשכבה נפרדת, ויש פה כל מיני שכבות של פרטים קטנים. עכשיו כשציירתי הייתי צריכה כל פעם לעבור משכבה לשכבה, וזה די לוקח מלא זמן מזמן העבודה, כי כל פעם צריך להיכנס לתפריט שכבות, לחפש את השכבה שאני צריכה, ואז לבחור אותה, ואז להתחיל לבצע עליה פעולות. עכשיו, יש בפרוקריאט, אם מי שלא מכיר, קיצור דרך לבחירת שכבה. לא חייבים ללכת לתפריט שכבות, אלא אפשר לבחור שכבה מתוך המסך שלכם, מתוך העבודה שלכם. איך עושים את זה? אז אצל כל אחד מכם זה יכול להיות מוגדר אחרת. אצלי מוגדר שאני לוחצת פה על הריבוע הקטן הזה, ולוחצת על עיפרון, ואז כשאני עוברת על כל מיני אלמנטים בציור שלי, הוא נותן לי לבחור איפה שאני נמדת עם העיפרון, הוא נותן לי את האפשרות לבחור שכבות מסוימת. עכשיו, כל מיני אלמנטים נמצאים אחד מעל השני, לכן הוא מראה לי עכשיו כמה שכבות שנמצאות איפה שנמדתי עם העיפרון. אז יש לי את הפרח שלי, שהוא בשכבה 9, יש לי עוד פה איזושהי שכבה של רקע לבן לפרחים, ואת השכבות שהן נותנות את הטקסטורה, כן? אז אם לדוגמה אני רוצה לעבוד עכשיו על הפרח הזה, אני בוחרת את השכבה הזאת, ואני יכולה עכשיו, נגיד, להתחיל, אני רוצה להזיז אותו למשל, כן? עושה אנדו. ואם אנחנו נלך לתפריט השכבות, אנחנו רואים שאנחנו עומדים על הפרח הזה, והוא גם נבחר בתפריט השכבות. אז עוד פעם, אצלי זה מוגדר שאני לוחצת פה על הריבוע הלבן, על הריבוע הקטן הזה. כן? אם אני סתם לוחצת עליו, אז נפתח לי תפריט של בחירת צבע. אבל אם אני לוחצת עליו ולוחצת עם העיפרון, ואני עוברת בין אלמנטים שונים בציור שלי, למשל אני רוצה עכשיו לעבוד על הפרח הזה, אני עומדת עליו, הוא פותח לי את האפשרות הזאת ואני בוחרת את הפרח ולא משהו אחר. ועוד פעם, אם אנחנו הולכים לתפריט השכבות, הוא בחר לי את הפרח המסוים הזה. אז בואו נראה איך אתם מגדירים את האפשרות הזאת. אנחנו הולכים פה ל-Actions ו-Preferences, Gesture Controls, וזה נמצא פה Layer Select, ואצלי, כמו שאתם ראיתם מקודם, זה מוגדר כלחיצה על הריבוע הקטן ונגיעה עם העיפרון. אתם יכולים להגדיר את זה בצורה אחרת, או על ידי נגיעה עם האצבע, או על ידי נגיעה בריבוע קטן ואצבע, או נגיעה או בהחזקה על המסך. לי יותר נוח להשתמש בהגדרה הזאת. ברגע שבחרתם, לוחצים על דן ומתחילים לעבוד. אני מקווה שזה היה מובן ושזה עזר לחלק מכם. זה מזרז את התהליך עבודה בהמון, ובעצם גורם לכם לעבוד יותר על הציור ופחות להשתמש בממשק משתמש של פרוקריאט, במיוחד בשכבות, ולא צריך ללכת לחפש על מה אתם צריכים לעבוד. ותחשבו אם יש לכם עכשיו 100 שכבות או 200 שכבות, למי שעובד בצורה יותר מקצועית עם הרבה פרטים, אז זה ממש ממש בעייתי, ופשוט אם אתם משתמשים בפעולה הזאת ובוחרים את מה שאתם צריכים, אתם יכולים להתחיל לעבוד בדיוק על אותו אלמנט שאתם צריכים. זהו, אם יש לכם עוד שאלות או בקשות, תכתבו לי בתגובות או בפרטי, ואני אשמח לצלם לכם עוד הדרכות ולענות לכם על השאלות, ונתראה בסרטון הבא.